נשמור על כללים כמו שצריך, חייבים מה? לשמור על מרחק, נעשה כמו בכביש. וואו, יש פה שחקן. יואו יואו, ימה לזוז. הוא לא ראה אותי? הוא ראה אותי בטוח. יש שם שתי שחקנים. איפה? יואו, כיוון עליי נראה לי. איפה הוא? בפנים, בתוך המחסן. וואט דה פאק, הוא לא ירה בי, הוא היה יכול להרוג אותי מזמן. יואו, אמרתי לך שמעתי מוף. אמרתי לך, אתה... הנה, הוא מכוון, הוא מכוון. אני יכול להרוג אותו מפה. אתה... אחי. מאיפה הוא מכוון? מאחורה של המחסן. לא ראיתי. נראה לי שפגעתי גם. אתה תכוון, אני אכוון בצד שני ואתה תכוון לך. אני חושב שהרגתי אותו. אתה רוצה אני אגף אותם? עזוב, אתה אמור. אני לא אמות. טוב, אלא. איפה הלכת? מאחורה, אל תדאג. וואו, יורים עליי. יואו, אני לא יודע מאיפה. הוא מחטיא אבל הוא אידיוט. יואו. אני לא אציין. פגע בך? פגע בך? לא, לא, לא פגע בי, אל תדאג. הוא מחטיא. אני יכול לעלות על הארובה? לא, אני לא עולה על הארובה. אני בא מהצד הזה. הוא חושב שאתה הלכת, נכון? לא, חכה. אני מאגף אותה מצד ימין. הוא לא יודע מאיפה זה בא לו. יש שם שתיים, אבל זה... אבל הם חושבים שאתה אחד, זה הקטע, זה לא רק שני. כן. הנה, אני רואה את שתיהם. אפילו לא מכוון עליי, אני יכול להרוג אותו שנייה. אל תמות. תודה בי. תחבוש את עצמך, אני יורה בו. חובש, נראה לי הוא יהרוג אותנו, יהרוג אותי. אחד, הקיף. אחי. מה הוא? הקיף אותי. אתה מת? אני בא, אני בא. וואי וואי, לא לא, אל תמות. נו, זה באסה. הייתי צריך למות, מה לעשות, אחי? פגעתי בו. הוא הקיף אותי. יו אחי, זה בס. הוא על הגופה שלי, אחי. אוקיי. חכה, אני רואה אותו, אני רואה אותו, אני רואה אותו. אני רואה, אני רואה, אני רואה אותו, אחי. הוא עושה קולות. שתיהם על הגופה. הם שתיהם, כן. הם חושבים שאני ואתה. יו, חטאתי. הנה, הוא בורח, הם בורחים. אחד מת. אוקיי, השני שמה. אוקיי, רגע, אני מה... איפה הוא? איפה הוא? אתה רואה אותו? לא, אני כבר לא רואה אותו. השני מת כאילו? אחד מת, לא שניים. אני לא רואה אותו הרבה. הנה, הוא בורח רחוק. גם רואה. אתה יכול? לטסט את הבורים? כן, הוא רחוק אבל. אני רואה אותו, אני רואה אותו. וואי, איזה לוק. זהו, הוא לחון, מאחורי זה מבנה קטן. רחוק אבל? 200 מטר. מתקרב. הוא מתקרב? תוך שיח כזה.
פגעתי בו, מת. אוקיי, קח את הציוד שלי אם אתה יכול, אני אבוא אליך. מה זה, מי זה הערכה? אני הראיתי עוד פעם. טוב. אני בא לגופה שלך. קח כל הציוד שלי, גם את הכובע, גם את הנעליים, גם את מה שאתה יודע, קח. כל הציוד, גם את הכובע, אתה יודע. אני אחביא לך את זה איפה שפעם שעברה החבאתי. סבבה, אבל קח את כל הציוד. בסדר. כל הכל, גם, לא, כי פעם שעברה לא לקחתי את הנעליים. כי היה פחדתי. בסדר. לאחד היה מוזם בלי כוונת בכלל. אני פגעתי באחד והוא לא מת.